לונה טרללונה מאת מיכל זינגר. יום אחד לעת ערב יצאתי לטייל. פתע מתוך שיח קול קטן ילל. פנים מקושקשות, מצחיקות מאוד, קטנה, רזה, שערה כשל קיפוד. על ראשה אוזני ענק פונות לצדדים, חתולונת שנראית כמו יצור ממאדים. החתולה אכלה ונחה, הרגישה מאוד טוב. חיפשתי שם נחמד לחתולה מהרחוב, גורה בודדה שמצאתי במרכז העיר, עם עיניים עגולות גדולות כמו ירח מאיר. ידעתי אז אקרא לה לונה, זה שם שמח, ובשפה הספרדית המשמעות ירח.